שלוש, שתיים, אחת, גו! יוצאים לדרך משחק מספר 37. בצד הכחול, באוטונומי, ארי מדויק של הפורוז ושל טרייגון. מעניק יתרון גדול, ברית התכולה. איזה ירי מדויק היה פה, כדורים נתקעו בתוך האינר פורט הכחול, עבודה טובה של הפורוז ושל הקבוצה ממודיעין. הנה עוד ירי של טרייגון, מוסיף עוד נקודות לברית הכחולה. בצד האדום, ירוחם מוסיפים עוד כדורים בהצלחה. טרייגון, מתכווננים, יש להם עוד ארבעה כדורים בצד הכחול. ירוחם עם ירי משלהם, כדור אחד נכנס. אברגרין, מנסים לבצע פה הגנה על הירי של פורוז. מצליחים לגרום להם להחטיא את הכדור, אבל בת הברית טרייגון מצליחה להכניס עוד שלושה כדורים לטובת הברית הכחולה. הנה טרייגון מגיעים שוב. עוד שלושה כדורים בחסות טרייגון לברית הכחולה. ירוחם בצד האדום. סיון ירי לא כל כך מדויק, האם הם יצליחו עכשיו למרות הגנה של מגידו ליינס. אנחנו מתקרבים ל-30 השניות האחרונות של המשחק. האם נראה פה טיפוס בשלב האנד גיים? אנחנו רואים את הפורוז ואת טרייגון בצד הכחול, את ניטים ואברגרין בצד האדום. 15 שניות אחרונות, את מי נראה באוויר בסוף המשחק הזה, האם יהיה לנו גם טיפוס משולש? ירוחם, גם מרימים את הזרוע שלהם. אביו של טרייגון נופלת. ניטים באוויר, אברגרין, גם מפספסים, וגם הווייטים באוויר, אבל נופלים בשנייה האחרונה. איזה משחק. שתי ארפי לצד הכחול, אפס ארפי לצד האדום.